דג ובשר ששמים אותו להפשרה, מוציאים מהמקפיא או שמניחים אותו בחוץ, יכולים להגיע אליו זבובים. יש זבובים שבמרחק רב מאוד מריחים ומגיעים ומטילים או ביצים או רימות. יש זבובים שמטילים ביצים שמתפתחות אחר כך לרימות, אנחנו נראה את השלבים האלה עוד מעט. הזבובים זה בדרך כלל זבוב ירוק או כחול, או זבוב שנקרא זבוב שחמט, שיש לו על הגב מרובעים אפור ושחור. עכשיו אני רוצה להראות לכם את הביצים, את הרימות שיש על דג שהיה הטלה. כאן אנחנו רואים על הדג כמה הטלות של זבוב, כנראה יותר מזבוב אחד, על דג שעמד להפשרה. רואים אותם בגודל מילימטר שתיים, ומהם יוצא תוך זמן קצר רימות. במידה ורואים רק ביצים, אפשר לשטוף את הדג ולהשתמש בדג. במידה ורואים רימות, אז לא ניתן להשתמש, כי זה חודר לבפנים. עכשיו אני אראה לכם את זה בהגדלה. כאן אנחנו רואים את הקבוצות של הביצים, שמזה בזמן קצר יוצא רימות שחודרות לתוך הבשר או לתוך הדג. הרימות בהתחלה הם בגודל מילימטר שתיים, תוך שבוע הן כבר נהפכות ל-18 מילימטר. עכשיו אני אראה לכם מהספר של הרוויה גם את התמונות של הזבובים, ועוד ביצים על בשר וכדומה. אלו התמונות של הזבובים, אנחנו רואים את הירוק, את הכחול מתחתי ואת השחמט. כבר אני אראה לכם עוד תמונה על הבשר. כאן אנחנו רואים מהספר של הרב ויה, אנחנו רואים את התמונה של הביצים על הבשר. כתוב עשרות ביצים, ולמעלה בעיגול אנחנו רואים את זה מוגדל פי שלוש. עכשיו אני אראה לכם את השלבים מהספר של הרב. כאן אנחנו רואים את הרימות על דג בקלה, ואת השלבים ביצים, אחר כך רימה צעירה, רימה בוגרת, גולם וזבוב שהוא בוגר, וכאן ביצים של זבוב הבית שהן מוגדלות מאוד. זה מהספר של הרב ויה. כאן שוב אנחנו רואים את זה על הדג שעמד להפשרה. שימו לב את הכמויות של הביצים, פשוט כמות מאוד גדולה, וכל אלו הופכים לרימות.